כל פעם כשנתקלתי במשטרה, גם בתור ילד, בעיר שאני גדלתי בה, תמיד זה היה בא בידי אלימות, עוד לפני שמדברים איתנו. לא, לא צריך להפעיל אלימות כלפי אזרחים, אפשר להסתדר איתם בדיבור, להשתדל למצוא את הפתרון בצורה טובה. לפעמים יש אנשים באמת שאי אפשר להסתדר איתם, צריך קצת איום, אבל תאיים עליהם דרך החוק, לא דרך לא חוקית, להם להרים ידיים זה לא חוקי. אין להם רגש, אין להם כלום. קודם כל שידברו, יראו מה קורה, אחרי זה יתחילו להרביץ לאנשים. ברוב המקרים, השוטרים צודקים, האנשים עושים פרובוקציות על השוטרים. שוטרים מרגישים שהם יכולים לעשות מה שעולה על רוחם בכל זמן נתון, בלי שום קשר למעשה של אותו בן אדם. רואים את השוטרים בגטאות של ובשכונות של יוצאי אתיופיה, בכפרים ערביים, במקומות עבודה ובשביתות, שם אנחנו רואים אותם מפעילים עלינו אלימות משטרתית, שם אנחנו רואים אותם תוקפים אותנו. יש איזושהי, בואי נאמר של איזה 25-30% של אפליה שמתנפלים למיעוט מסוים. בדרך כלל יש אוכלוסיות מסוימות שהן עושות יותר בלגן, את יודעת. כי הם באים ממקום אחר, בשכונות מצוקה, אז בדרך כלל זה קורה יותר לאנשים האלה. הבעיה התרבותית היא לא של הבדואים ולא של האתיופים, הבעיה התרבותית היא של השוטרים, שחושבים שלדבר בגזענות כלפי אזרחים, ושלתקוף אותם על רקע גזעני, זה דבר מקובל, זה דבר שהוא לגיטימי. אני מקווה שזה לא נכון, אני קשה לי גם להאמין שזה נכון, כי זה גזענות. אנחנו זקוקים לביטחון, כרגע אנחנו מרגישים בעיקר פחד מהמשטרה, לא מרגישים שהיא מגנה עלינו, על אף אחד מאיתנו. ציבור של קורבנות של אלימות משטרתית, המשפחות, פעילים חברתיים, תושבי שכונות, הם היחידים שיודעים מה המציאות, מה זה הדבר המכובס הזה שנקרא שיטור יתר. זה לא שיטור יתר, זה ניידות שמסתובבות ומתעללות באזרחים ובנערים חפים מפשע בשכונות. אני לא כזה סומך עליהם, אני מאמין שהיה שם קומבינות והיו מעבירים את זה הלאה. הייתי יותר הולך לתקשורת. כן, אני עדיין בדעה שכן יש על מי לסמוך. וכן אפשר להיעזר במקרה כזה של תקיפה מצד שוטר. לא מזמן היה לי איזושהי בעיה עם שוטר שהוא התנהג בצורה לא יפה, ויכולתי להגיש עליו תלונה, אבל אמרתי זה סתם, זה לרוץ ולבזבז ימים וכלום לא יצא מזה. יכול להיות שכן, אבל יש כאלה שמפחדים להגיש תלונה בכדי, הם חושבים שזה לא יעזור בכלל, וזה כאילו יבוא נקדם. אלה הסיוח של מחש! מח"ש מייצרת בעצם חסינות לשוטרים מפני העמדה לדין. מח"ש עסוקה בטיוח ובהסתרה של האלימות המשטרתית, במקום בטיפול אמיתי בבעיה שיש תרבות כזו במשטרה שמאשרת לשוטרים להפעיל אלימות כלפי מפגינים וכלפי אזרחים. אם יש שוטר שהוא אלים, אז הוא צריך לשבת מאחורי סורג בריח.